סנוי, תראה את זה. החד קרן. זה פריט מיוחד במינו. הספינה הכי טובה שהפליגה בשבעת הימים. והבמאי סטיבן ספילברג. כמה עולה הספינה? היא לא למחירה. והמפיק פיטר ג'קסון. אתה עומד להיות בסכנה גדולה מאוד. משהו קרה לספינה הזאת. מגיע אירוע קולנועי שלא היה כמותו. מה הסודות שלך? מה זה? בדגם של הספינה מסתתר רמז לאחד האוצרות הגדולים בהיסטוריה. כלב טוב, סנוי. אתם מתכוונים לקחת את הראיות האלה? אל תדאג, טינטין, הראיות בטוחות אצלנו. תומסון, איפה אתה? מה זאת אומרת? אני כבר למטה. אני מחכה לך שעות. אין לו מושג מה הולך לקרות. אתה יודע מה הערך של המגילה הזאת. אני אמצא אותה, עם או בלי עזרתך. תודה, אני טינטין דרך אגב. הדוק, ארצ'יבלד הדוק. תמצאו אותם. תמצאו את שניהם. ידיים למעלה. אתה יודע מה אתה עושה, אה? תירגע, ראיינתי טייס פעם. השנה. אני נשבע שאני אמצא את האוצר הזה לפניו. מה עשית? הדלקתי אש קטנה. בתוך סירה! עכשיו אנחנו מסודרים. תגלו כמה רחוק. הם לקחו לי את הספינה, הם לא מתביישים. אולי זה שמע משוקע, אבל יש לי תוכנית. אדיר. ההרפתקה תיקח אתכם. יבשה! לא הגענו עדיין! לא! יבשה! פגעת במשהו? אוי ואבוי. תחזיק, טינטין! הרפתקאות טינטין. אי אפשר לחזור אחורה. בתלת ממד. לא עכשיו. לא עכשיו. בקרוב.